שמגיעים לקשיים בענייני עולם הזה, ברוחנית בגשמיות, אדם יותר נלחם. אדם יותר משקיע. אדם יותר, איך אומרים? יותר פייטר. לוחם. וזה רבותיי, ההפך המציאות האמיתית, ההפך האמת. תראו בפרשת שבוע, בשבת קראנו, ראי בשלח פרעה את העם. עוד פעם לא שומעים. יש. תראה פרשת שבוע. אנחנו רואים אצל פרעו. והיא בשלח פרעו את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. זה מדי קרוב. כי אמר אלוהים פן ינחם העם יראותה מלחמה ושבו מצרים. הם יראו מלחמה, הם יחזרו למצרים. מה? מה יחזרו למצרים? ליעד יחיות במצרים זו לא מלחמה. לחיות במצרים זו לא מלחמה, תגידו לי אתם, זו מלחמה יומיומית. אבל כשהוא רואה מלחמה, הוא מעדיף להישאר במסגרת הקודמת שלו. זאת אומרת, זה אני כבר מכיר, פה אני לא יודע כלום, הוא מוכן לוותר על הכל. רבותיי, אדם שרואה מלחמה, לאן הם הולכים הרי? בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. הם אומרים לעצמם, יא חביבי, רבותיי, שאדם עוזב את הרחוב, עוזב את הדברים, עוזב הכל, פתאום הוא רואה מלחמה. הוא רואה קשיים, ושבו מצרים, אומר, עזוב, אני זרק את הכיפה, לא בשבילי, אחי. עכשיו, אני לא מדבר רק על חילונים, מדבר גם על חרדים. לא חילונים, חרדים. מקבל על עצמו איזו קבלה טובה, להתחזק באיזה דבר. כולנו חילונים באיזושהי צורה. מה זה חילוני? מה זה חילוני? זה אחד שלא מקיים. אנחנו חרדים, מקיימים הכל. עושים את כל מה שכתוב שולחן ערוך, כל מה שכתוב בהלכה. צערנו כמה דברים שצריכים תיקון, שצריכים שינוי, ממש שינוי מקצה לקצה, אם זה בתפילה, ואם זה בדיבורים בתפילה, ואם זה בלימוד התורה בלי להפסיק באמצע, אם זה בהתמדת התורה, ואם זה לצאת או לא לצאת, כן לצאת, לא לצאת, אם לכל שטות אני יוצא מהלימוד, אני מוותר בקלות. גם זה קבלות. גם שם יש מלחמה. כל משהו חדש. כשאדם מתחיל בעבודת השם, יש קשיים, יש בלבולים, יש ניסיונות, לא מסתדר. ושבו מצרים, אומר, עזוב, עזוב, אני רואה שזה גדול עליי, אחי, זה לא בשבילי, זה כבד עליי, אני לא בנוי, אני לא פנוי, אני לא מנוי, אני לא קנוי. בקיצור, בלבולי מוח, כאן בעד לא יודע חדשה. מה? קשה לי. אתם ראיתם בעולם, בחיים שלכם, משהו שהוא... כן, יודעים מה? חול. דברים שאין להדרך, קיים להרקלים להשגה. כמה שהדבר יותר קשה להשגה, הוא יותר יקר. איפה רואים את זה? אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תביא נראה תושם. מה יש בכסף ומטמונים? צריך לתרוח, להשיג אותם. לכן הם יותר יקרים. כמה שהדבר יותר מצוי, הוא יותר זול, עד שהוא נהיה חינם. שימו לב. אומר רבנו בחיה בספרו חובות הלבבות. הוא אומר, תראה, השתבח שמות של הבורא יתברך. כמה יפה הוא עשה את העולם ומדויק. אוויר שהוא נצרך ביותר, יש אותו בכל מקום. אה, אין מקום בלי האוויר, אוי ואבוי. מים, זה השני שני בחשיבות. שמים אקווריומים ענקיים, מלאים צדפות. את
אתם יודעים, היופי שבבריאה של הקדוש ברוך הוא צדפה, נכנס לחול לתוך הצדפה, הוא הופך להיות פנינה. רק עניין של זמן. מה הם עושים? מחדים מחבל מלא צדפות, שמים להם חול, נהפך לפנינים, מוציאים עוד פעם, שמים לחול, עוד פעם, יש להם בית חרושת, נייד. אז היום זה זול, לא צריך לרד לעמקי האוקיינוס בשביל להביא אותם. היוקר, חשיבות של דבר נמדד לפי הקושי להשגה שלו. עובר הפסוק, אם תבקשנה ככסף, אתה רוצה להשיג תורה? תורה זה לא דבר שמוצאים אותו ככה. צריך לעמול. צריך לרדת לעומק ההלכה, לעומק הדין. תחפשנה ככסף. תבקשנה ככסף, וחתמונך מתמונים תחפשנה, אז תבין, עירת השם, עירת שמיים, זה לא מילתא זוטרתא. זה משהו שצריך לעבוד בשבילו ולהזיע בשבילו, ויהיה קשה בדרך. אבל בסוף אתה תשיג. פן ינחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרים. האדם מוכן לחזור למצרים, כי תראו כמה אבסורד יודש בדבר הזה, תילחם. אתה רוצה להישאר עבד? הרי רבותיי, אין עבדות כמו עבדות היצר. אני פעם אמרתי לכם, אמרתי לזה עשרות פעמים, וכל פעם שאני אומר את זה, אני מחדש אומר, וואו, כמה זה נפלא. שאומרים, יצאנו ממצרים, נהיינו בני חורין. איזה בן חורין נהיית? אמרו לך, יוצאים ממצרים, נהיים בני חורין. איזה בן חורין נהיית? עבדו עליך, עשו העברת בעלות בדואר. במקום להיות עבד של פרעה, נהיית עבד של הקדוש ברוך הוא. במצרים היית עבד של פרעה. חז"ל אומרים, כתוב הפסוק. מה כתוב? הללו את השם, איך כתוב שמה? הללויה, לא עבדי השם. עבדי השם ולא עבדי פרעה. אז מה? היינו עבדים, נשארנו עבדים, היינו עבדי פרעה ונהיינו עבדי השם. אז מה ההבדל? אז לא עשית אותי בן חורין, עשית אותי עבד של מישהו אחר. במקום להיות עבד של פרעה, נהייתי עבד של השם, אז מה, עבדת עליי חס ושלום? חלילה. רבותיי, עבד מלך, מלך, עבד למך, למך. מישהו עבד של הקדוש ברוך הוא, הוא עבד של מלך, הוא בעצמו מלך. אבל להיות עבד של פרעה, עבד של עבד, זה עבדות. אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה. כשבאת לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אין לך עובד יותר משוחרר ממך. אי אפשר, רבותיי, לא לעבוד. הרי העולם הזה, האדם לעמל יולד, לעבוד אתה תהיה חייב, השאלה רק למי. או שתהיה עבד של השם, או שתהיה עבד של יצר הרע. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, תשמע, מי שעובד אצל יצר הרע הוא כבול. הוא כבול. הוא קשור. הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא חייב לעשות מה שהיצר הרע רוצה. זה לא הוא רוצה, זה היצר רוצה. אבל עבד של הקדוש ברוך הוא יכול להשתחרר מכל כבלי העולם הזה. הוא רוצה לאכול, והוא לא יאכל. היצרים שבתוכו אומרים לו טעים, הוא אומר אסור. הוא מסוגל להשתלב. היצרים שבתוכו אומרים לו תסתכל, הוא אומר אסור, הוא מסוגל להשתלב. היצרים שבתוכו אומרים לו תקשיב, הוא סוקר את אותם סותם את האוזניים שלו ובורח מאותו מקום. לכן על זה הדרך. יש לו כוח לשלוט. יש לו כוח להחליט. יש לו כוח להיות הוא המושל, ולא שקרים הפנימיים שלו ישלטו בו. זה מה שנקרא, מה שכתוב בפסוק, והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. אל תקרא חרוט אלא חרוט, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. זו חרוט אמיתית. החירות שלי זה שאני מסוגל לא לעשות. לעשות מה שליבי חפץ, זה עבדות. אנשים אומרים לך לפעמים, מה, אני חייב קפה. חייב קפה. מי חייב אותך? שיבוד שלך. חייב סיגריה. מי חייב אותך? שיבוד שלך. אני חייב פה ואני חייב לים עכשיו, אני חייב בירה, אני חייב... שיבוד שלך. אתה מסורבד. זה עבודת השם, מה מולדים את השם? בעולם כמו שאיבוד היצר הרע. אתה צריך לברוח ממצרים. רבותיי, אין אבסורד יותר גדול מזה. האדם משובד ליצר הרע שלו. אתה בורח ממצרים, אתה אומר בוא נעשה צעד לכבוד השם, פן ינחם הרע מתי מלחמה ושבו מצרים. אתה מוכן לראות מלחמה ולחזור חזרה לאיפה שהיית לפני כן בשאיבוד הנורא של היצר? לחוף את יצרי להשתעבד לך. תן לי כוח, ריבונו של עולם, לעשות עוד צעד, עוד צעד, בסוף תתנתק, בסוף אתה תנפץ את זה. אתה תצליח! למה אתה...
אני הרב שמפריע לך עכשיו. לא יפתח לך כלום. ילך לך, בהתחלה אתה תלך עד הברכיים, לא יפתח לך. אתה תלך עד המותניים, לא יפתח לך. עד הטבור, לא יפתח. לחזה, לא יפתח. כשזה יגיע לך לאף, ותגיד שאתה לא יכול יותר, עכשיו יפתח. שתבינו, רבותיי, אתה יודע מתי נפתח? שהשם רואה שאתה כבר לא יכול יותר, עכשיו בעשי אתה תשמע. בזמן שאתה עדיין יכול, לא חושב, שקוי, חביב, תלך, אתה עדיין רואה בבלת המוער. אתה יכול ללכת? תמשיך. אני רוצה לראות שאתה עושה מה שאתה מסוגל. תן לי את מה שאתה יכול. מי משם ואילך עכשיו תורי, בתיה בת פרעה לא יכלה לעשות. התיבה הייתה רחוקה. אז מה את מושיטה את היד? כתוב שהתיבה הייתה רחוקה ממנה מרחק עצום. מה היא עושה? מה את עושה, תגיד, השתגעת? אתם רואים לכם, אני יושב פה ואני אומר, יאללה, אני באמצע שיעור, איך אני אביא את הקפה משם? טוב, יאללה. מה אתם תגידו? הרב, איזה חומר לקחת? מה קרה לרב? מה זה? אתם יודעים מה פתיה בת פרעה אמרה? היא אמרה ככה. אם לא הייתי צריכה לראות את זה, לא היו מראים לי את זה. היא ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה. היא ירדה לרחוץ מכל השטויות של אבא שלה. נחזור בתשובה. חזרה בתשובה זה להתנקות מהשטויות של בית אביה. לך לך מארצך ולך מבית אביך. הבית של אבא שלך תמה. תרח. פרעה. זרוק! מה הבא לימד אותי? לי יורי ואני עשיתיני. אני בא לבית, אני זה. אני לא בא לבית. מי בא לבית למעלה? אז אם בא לבית למעלה, ודאי שהוא חכם גדול. אין לנו השגה ברוחמתו התברך, ואין מצב שהוא יראה לי משהו סתם. השם לא יראה לי סתם טבע. למה יראה לי אותה? סימן שיש לי עניין בטבע הזו. אגב, אני לא יכולה להגיע. אז מה, השם סתם נתן לי אתגר? אתה יודע מה ריבונו של עולם? שלא תגיד שלא עשיתי כלום, תראה כמה אני בעלת תשובה גדולה. אני את שלי עושה, אל תגידי לא עשיתי, הנה. נסחוט לשם אני אתבע. אני עושה ככה. כשהיא עשתה ככה ותשלח את המטה, שנשתרבבה ידה עמות הרבה. היד שלה הגיעה עד לטבע. אחרי שהיא עשתה את מה שהיא מסוגלת והיא מתחה את היד, עד איפה שהיא יכולה להגיע, עכשיו היד המשיכה וגדלה לה היד עד לטבע. אתם מתארים לעצמכם לראות דבר כזה, אתה רואה יד של אדם גודל, יד גודל. אתה עובד בצד, אתה רואה. מה זה? אתה עשית את שינה. עכשיו הגיע טוב. אסור לנו להיבהל מקשיים. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, זה נכון בחיי הנישואים. זה נכון בכל דבר. יש אנשים שחושבים שהם התחתנו, הישר ביום הראשון יגידו לנוחה ולנחלה, אני נשוי. אני רוצה לגלות להם סוד. שפתאום אחרי החתונה יש קטע שכל החלום מתנפץ לך ואתה פתאום מוצא את עצמך בעולם אחר לגמרי. עולם של אחריות, עולם של מטלות, פתאום צריך לשלם חשמל, גז, מים, שכירות, אחריות על אישה, איפה הלכת, מתי באת, טטטט, הולכים להורים, לא הולכים להורים. פתאום הכל נהיה מלא דברים שפעם לא היו. מי שלא התכונן לזה, מי שלא הכין את עצמו לדברים הללו, רבותיי, נכונה לו אכזבה גדולה מאוד. מי שמבין שכל החיים שלנו בנויים על אתגרים, כל החיים בנויים על שינויים ועל אתגרים ועל מלחמות, יצליח. אתה חושב שלהתחתן זה ישים את הבת. אח שלי, מרגע החתונה אתה כבר משהו אחר. קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. מה זה קריעת ים סוף? כל צעד וצעד שאתה עושה, הים נפתח עוד טיפה. הים נפתח עוד טיפה. בדרך יהיו לך קשיים, אח שלי. אם אתה לא יודע את זה, אל תתחתן. שמעת מה אמרתי? אל תתחתן. אם אתה לא לוקח את זה בחשבון. מי שמדומיין שחושב שאחרי החתונה יהיה את הסיום של הסרטים או של הסיפורים של הילדים, והם חיו
כפייה, אז יש כפייה, הכל בסדר. כל הצרות מתחילות שאתה חושב שאתה לא יכול. ואתה חושב שאתה משוחרר, ואני יכול לעשות מה שאני רוצה. הלו, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל אם שם, תהיה כבורתם. אדם שאומר, כן, אני אעשה, אבל שם. אחר כך, שם. פעם ראש ישיבה אחד אמר לתלמידים שלו ככה, אני רוצה להגיד לכם משהו. הם התחילו להתבגר, והוא כבר נקראת ככה, אתם יודעים, נקראת החיים. אמר להם, תדעו לכם, כשאדם, כשאדם בגן, אז הוא מבטיח לעצמו שבכיתה א' הוא יהיה הכי טוב. בכיתה א' הוא מבטיח לעצמו שזה יהיה בכיתה ב', כי כיתה ב' זה לא טוב. כיתה ב' אומר בכיתה ג', אני יותר גדול. כיתה ד', כיתה א'. אחר כך בבית ספר הוא אומר, לא בתיכון או בישיבה הקטנה, בישיבה הקטנה לא בישיבה הגדולה, לא בתיכון, באוניברסיטה, לא בזה, בצבא. כשהוא רווק, שיהיה נשוי יהיה הכי טוב. כשהוא נשוי, כשהוא יתגרש יהיה הכי טוב. או שאשתו תמות זה יהיה מצוין. הלו, חמוד שלי, תדע לך. כל החיים זה פטה מורגנה. העץ של התמרים במדבר נראה שם. אתה יודע איפה הוא? באף מקום. הוא פה, מתחת הרגליים שלך. העושר והכבוד והטוב והכל המצוינות נמצאים פה. רק תבין שאתה צריך להוציא אותם מהמקום שאתה נמצא בו. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת להוציא מתוך המר את המתוק. ויורהו השם עץ, וישלך אל המים וימתקו המים. ויבואו למראה, ואין מים לידן לשתות. מים מרים, ולא יכלו לשתות כי מרים הם. ויצא כמו שיהיה לו שם. ויורה השם עץ, וישלך אל המים. איזה עץ הוא שלח לו? עץ מר. אתה נותן לי עץ מר להמתיק את המים? זרק מר בתוך מר ונהיה מתוק. מה זה? רבותיי אמרו בספרים ככה, ספרים שמדברים ככה בדרוש, אומרים איי איי איי, תורה נמשלה למים, הוא מגיע למים והמים מרים, הוא לא יכול לשתות. הוא לומד את הסוגיה, זה מר ממוות, אמר אביי בשיטת רבי יהודה כך, ועלי בדרך רב שמעון כך, והרב אומר לא כך וכך. הגמרא אומרת מה יהיה הדין במצב כזה וכזה, פה יהיה פלוגתא בין רב שמעון לרב ל, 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 לרב יהודה, והבאי סובר כך ורב יהודה ושמעון ואיך הצילני אלוקים כי מה רואים עד נפש, מר לי ויהו השם עץ והשלך אל המים והם תקו המים. מר בתוך מר. אתם יודעים מה זה המר בתוך מר במציאות שלנו? אח שלי, קח את כל המרירות שלך, שים אותה בתוך התורה ותמשיך ללמוד. התורה מרה ואתה מר לך, כנס בפנים אח שלי, תראה איזה מתיקות יצא לך בסוף. תדעו לכם רבותיי שהעוצמות הגדולות שהאדם מפיק זה בשעה של קושי, לא בשעה שנוח לו. לא סתם אמרו לפום צערה אגרה, זה לא בדיחה, זה לא איזה מאמר יפה כדי להגיד אותו בהזכרות או בישיבות באיזה שיחה של משגיחים. לפום צערה אגרה, אני אמרתי פעם, זה לאו דווקא הפשט. אנשים אומרים שאתה לא אגרה, כן, בשמיים שאומרים לך, לפי הצער, ככה יהיה השכר. לא! עזוב את העולם הבא עכשיו, העולם הזה. כמה שהצער שלך יותר גדול, השכר שלך פה, במתיקות שלך בלימוד, בהבנה שלך בלימוד, יהיה יותר, הרבה יותר גדול. רבותיי, מי מצליח יותר בלימוד התורה? מי הצליח במשך הדורות יותר? הגאונים שנולדו גאונים, או אלה שנולדו סתומים וחתומים. הרמב״ם בצעירותו היה סתום. הוא לא מבין כלום, אבא שלו זרק אותו מהבית. אתם יודעים את זה? רמב״ם? אימאלה. אתם יודעים מה זה רמב״ם? מי יכול ללמוד רמב״ם? זה מטאור, זה ממשה, את משה לקום כמשה. עד שהוא בכה בבית המדרש, והשם פתח לו. דווקא לא אלה שהיו, לא לחכמים, לחם ולא ללבונים, ולא לקלים המרוץ, ולא, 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 ולא. דווקא לא אלה שהצליחו. אני למדתי עם גאונים. אומר לכם, אני למדתי בכל עם גאונים. היינו לומדים 40 דף גמרא רש"י תוספות, רבותיי, זה מטורף. זה מרוץ, זה מרוץ אחרי הזמן. זה אתה צריך ללמוד ביום, בלילה, בשבת, במוצאי שבת. זה לא כל שאתה בא, לומד מה בא לך, הולך הביתה. לא, אח שלי, אתה לומד סוף החודש 67 שאלות על כל ה-40 דף גמרא רש"י תוספות, והוא שואל אותך שאלות, אם יש תוספות לפעמים כזה אורך, והתוספות למה להביא, למה אתה בלי קשר לתוספות. בלי קשר לקושיה והתירוץ והמהלך של התוספות. תביא איזה ירושלמי, הוא רוצה לראות שאתה לא מדלג על התוספות, אתה לא חפף, רק למדת לקושיה ואת התירוץ, רוצה לראות שעברת על כל התוספות. אומר לך, התוספות תביא, יש בירושלמי כך וכך. מה הביא הירושלמי? ככה שאין מצב שאתה יכול לחפף משהו. הכל הוא שואל. אין משהו לא שאיל במבחן.
אז היית לומד הכל. היינו חוזרים כמו מטורפים, יום ולילה. לפני המבחן, הכל היה הופך, 120 אברכים, שתבינו. 120 אברכים, הכל היה הופך למרקחה. כולם שואלים את כולם שאלות, וכולם עונים, וזה שואל, וזה מתרץ, וזה, להיות מוכנים למבחן. אני רוצה להגיד לכם שהיו שם גאונים ברמות שאין דברים כאלה. מטורפים. אני אומר לכם, זה מטורף. הם היו יודעים את החומר על בוריו ככה. ואני אומר לכם, הם היו גומרים את ה-40 דף אחרי 4-5 ימים, גמרו את ה-40 דף. עם התוספותים, הייתי מסתכל עליהם, אומר, בנה, הם לא נורמליים אלה. איך הם עושים את זה? וחוזרים. אחרי שבועיים וחצי תורה אותו כבר. מריץ לך את הסוגיות בעל פה, כאילו, בנה, מה זה הדבר הזה? והיו שם כאלה שהתקשו. והיה קצת יותר קשה להם ויותר נלחמו. אני רוצה להגיד לכם שכל אלה שהיו איתי בכולל, אני לא אגיד כל אלה, אסור להגיד כל אלה, אבל אני רוצה להגיד לכם, הרבה הרבה מהם הגאונים, היום הם רואי חשבון, עורכי דין, שמעתם? כן, אני מכיר אותם פה. חרדים אמנם, אבל הם לא בתורה. הם כבר קלטו את המוח שלהם שהוא יכול להשיג כסף. היה להם קל מדי. אבל דווקא לפום צער האגרה, דווקא זה שהיה קשה לו, הוא התאהב בתורה. כי כמה שאתה מתאמץ על דבר יותר, אתה יותר מיהיה מחובר אליו. מכירים את זה? אדם רוצה בקו שלו יותר מתשעה קבין של חברו. למה? כי על זה אני עמלתי. זה שלי. אמא גידלה את הבן שלה בבטן שלה 9 חודשים. יצא לבן מכוער כמו הלילה. לא גוף, לא דמות הגוף. חרפה שקולו, עקום. יבואו, יתנו לה 18 ילדים שוודים במקום הילד שלה יתחליף. איך הביתה? ומה היא אומרת? איזה נסיך! נסיך אוגנדה אולי, איזה נסיך, דרך הוא נרם, כלב כולו. בשבילה הוא נסיך, למה? זה הבן שלי. אני קמתי בשבילו, אני לא ישנתי בשבילו, לא שהייתי בהיריון, הוא בעט בי. התחברתי אליו, שהוא נולד, הנקתי אותו, הרמתי אותו, הוא בכה, ניטפתי אותו. רצתי איתו בסלון לנדנד אותו. הלכתי איתו לטיפת חלב, הלכתי איתו לפה, והלכתי לשם, וכשכאב לו, כאב לי. התאמצתי בשבילו. רבותיי, המלחמה יוצרת באדם כוחות להמשיך הלאה. ולא לירה מכלום, וליהנות אפילו מזה. אתם יודעים, היום, אתה יכול לשאול אנשים מבוגרים, שהיו במלחמות ישראל הכבדות, לא כמו של היום שהמלחמות זה טינג, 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 מנגנים בהם בפסנתר. אנשים יוצאים לקרבות. פס, פס, יורים. כבר זה הולך ונעלם. היום כבר חיל צנחנים, אתם יודעים, אין. לא צונחים יותר. אין צניחות, נגמר. זה מעבר לגבול. היו צנחנים, היו חירניקים, היו... יש עדיין, אבל זה... הנדסה. היו מלחמות קשות. שאלו אותם, מה עבר עליהם במלחמה? כשהם היו בתוך המלחמה, הם חיכו רק לברוח משם. אבל היום בדיעבד שמספרים לך על המלחמות שהיה, הם מספרים לך את זה באיזה הרגע. אתה לא יודע שלי איזה חברה היה, איזה אחדות, איך היינו מחוברים. אתם יודעים, אחים לנשק זה משהו שמחבר ברמות של דברים כאלה. והם מספרים לך חוויות, כאילו היה בטיול. בוא נע, שרקו לך כדורים מעל המוח, תגיד, אתה מטורף? הוא מדבר על זה באיזה הרגע וכיסופים, כאילו מתגעגע לה, למלחמת ששת הימים, למלחמת יום הכיפורים, לשלום הגליל. מה אתה? אני לא יכול להסביר לך את זה. אתה יודע למה? הוא נלחם. הוא הרגיש שהוא עושה משהו נעלה. הוא הרגיש שהוא כביכול מציל את כל העם היושב בציון על ידי הגוף שלו, הוא מונע את המחבלים, את כל האסונים. והוא הרגיש את האחריות שלו. אבל אם אני ארגיש אחריות, ואני אבין שכשאני עושה מצווה אני מגן על כלל ישראל, עשה מצווה אחת אשרה ושהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו זכות, וכל שכן עם ישראל. איזה אחריות אני ארגיש במעשה המצווה. אני אלחם בכל כוחי, ואני אדרבה עוד אהנה מהאנדרנלין שנהיה לי מהמלחמה הזאת. לא נבהל מקושי. שמעון בר יוחאי במערה, צער מערה. צער מערה! תראה לאיזה גבעים הגיע. למה? צער מערה. הקושי. זה מה שבונה את האדם. לא נבהל מקשיים, לא בחיי נישואין, ולא בעבודה, בפרנסה, ולא בכלום. לדעת רבותיי שאני אדם לעמל יולד. זה הדרך כדי להגיע למצב הכי טוב. ואם השם עשה את זה לטובה, לא משהו שתסבול. אז יש כאלה בוחרים לסבול מזה. יש כאלה כל הזמן עסוקים ברחמים עצמיים. אמין לי, הולדתי בלי מזל. אומר לך, אני על הפנים, אני כל החיים הייתי דפוק. תראה את ההוא. ותשאל את ההוא, הוא אומר לך, תראה את ההוא. וההוא אומר לך, ההוא.
כולם, הו, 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 כולם נובחים. מי הוא זה ואיזה הוא אותו מאושר? הוא חי במאדים. אף אחד לא שמח. כל אחד חושב שהשני שמח ואף אחד לא שמח. אבל זה מי שעוסק בתורה, מי שמבין את מה שכתוב פה, בספר הספרים שבא לחנך ואמור לחנך ולהדריך אותנו, נכון? אומר לי, אדוני, קשה לך? שתבח שמולד, אתה במסלול הנכון. קל לך, אתה על הפנים. לא מסתדרים לך דברים, דברים לא הולכים. אח שלי, עכשיו אתה במסלול נכון. ועד רבה ועד רבה, רבותיי, זה דווקא נה, זה אני אומר, נאמר בענייני העולם הבא, כמה צריך להילחם כשעורים מלחמה אנשים ברוכים. תראו בענייני העולם הזה, עולם הפוך הייתי. אנשים מוכנים לסבול כל קושי כדי להשיג את הפלוש. שלושה דברים העולם עומד על הדולר, על המאני ועל הפלוש. נכון? יופי. כמה אדם מוכן להשקיע את דמו, את זמנו, את מרצו, את מחשבתו, כל כולו, ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך, הוא יושן על כסף, חוזר, יושב, חושב על כסף, כל מהותו נהייתה כסף. כי זה הוא שואף, והוא יודע שדרך זה הוא יגיע לכל דבר. כך לפחות המחשבה אומרת. אז הוא מוכן להשקיע הכל. שימו לב, זה מדהים, יצא לי את זה היום, את החידוש הזה נפלא בסייעת הדשמיה. אז דווקא בענייני עולם הבא, בראותה מלחמה ושבו מצרימה. שימו לב בענייני פרנסה, פרשת המן הייתה פרשת שבוע שלנו. מה זה פרשת המן? הקדוש ברוך הוא מראה לעולם, מראה לנו, הבנים שלו, שאלו, מי שזן ופרנס זה רק אני. תהיה בלב ליבו של המדבר, תחת חסותו של המדבר, ששם מה הוא תורם? חום אימים ביום, קור אימים, קור כלבים בלילה, מים אין, כמו שהפסוק מתאר. נחש, שרף ועקרב, וצימאון אשר אין מים. אז זה מקום שהוא נורא והיום. ושם הקדוש ברוך הוא, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. ומה השם נותן לנו שם? מן. בעירה של מרים, ענני כבוד שמחפשים את הבגדים, והבגדים גודלים איתנו, והכל מושלם, ואין על מה להתעסק, אחים שלי. ללכת לעבודה, אין קורונה ולא עובדים, בלי חלט. לא צריך כלום. יורד מן ליד הדלת למי שצדיק. מי שקצת פחות צדיק, קצת יותר רחוק. מי שרשע, שעתו העם ולקטו. צריך ללכת רחוק. מה מלמד אותנו המן? למה אותן בראש מריה? נשזנו פרנס לכל מקרני רמי ועד בצי קינים, זה רק הבורא יתברך. הנה, תהיה במדבר. אמרתי לכם פעם את זה, שמו שלמה המלך אומר במדרש, שפעם שלמה המלך ביקע עם התולעת שמיר, את הסלע. הרי בית המקדש, האבנים של בית המקדש כתוב לא תניף עליהם ברזל, אסור לחתוך אותם עם מסור הברזל או עם גרזן. אז מה היה תולעת שמיר? תולעת שמיר זה פלא של הבורא יתברך, יש לה לייזר כנראה, אתה מסמן לה על הפס, על האבן איפה שאתה רוצה שתחתוך, היא הולכת על הפס הזה, איך שהיא מגיעה לסוף, האבן נפתחת לשניים. אומר שלמה המלך, עיניי ראו ולא זר, שפעם אחת ביקענו אבן שהייתה סגורה מכל צדדיה, אין חורים. ובלב ליבה של האבן היה כמין, אתם יודעים, כזה חור, כזה חלל. והייתה בפנים תולעת עם עלי ירוק בפיה. מי הביא לתולעת הזה, אומר שלמה המלך, את העלי הירוק לתוך האבן? אולי התקשרה לשירות שליחויות. מי חדר את האבן? רק שהקדוש ברוך הוא רוצה שיגיע לתולעת, אז גם לתוך האבן יגיע. איך? אל תשאל שאלות. מה, יפלא מהשם כל דבר? שאל שאלה אחרת, איך הגיע לעם ישראל אוכל בלב ליבו של המדבר? עשו שליחות, שלחו להם פיצה. בא הקדוש ברוך הוא, שלח פיצה מלמעלה. כל בוקר יורד מן ליד הדלת. באה הגמרא ושואלת במסכת יומא, ריבונו של העולם, למה הקדוש ברוך הוא להוריד להם מכה אחת מן לשבוע, לשבועיים, לחודש, לחודשיים? סכן, הוא הולך לישון, הוא לא יודע מה יהיה מחר בבוקר, אף אחד לא מאפשר לו שירד מן, אולי מחר לא ירד. אתה יודע, זה מחליט זה? זה לא, אתה לא פה באמצע מדבר. טוב, אני אקפוץ לקניון. לאן תקפוץ? קניונים אולי יש שם, אתם יודעים מה זה קניונים, זה... אולי שם יש. אין כלום. יש הקרבים, אתה רוצה לאכול, אם אתה סיני. יש לחשים, אין כלום. מה תשתה אם בירה של מרים פתאום יחליט להפסיק לזרום?
לא ניתן התורה אלא לאוכלי המן בלבד. הלא, יש להיום, אין למחר. אומרים חז"ל, כל שיש לו לאכול היום ודואג מה יאכל למחר, הרי זה מקטני המנה. אין לך אמונה. למה? מי שנתן יומו ייתן פרנסתו. מי שנתן לך את היום לחיות, ייתן לך גם אוכל. הקדוש ברוך הוא לא נותן חיים למתים, נותן חיים לחיים. אז אם הוא נותן חיים לחיים, אז הוא יביא לך גם לאכול. פעם אמרתי למישהו, אל תדאג. הרב, מה יהיה? מה יהיה מחר? מה יהיה מחר? מה אני אוכל? אמרתי לו, אל תדאג, אולי תמות ולא תצטרך לאכול. מה אתה אומר ככה? מה, מתים לא אוכלים. אתה תחיה מחר, בעזרת השם בטח. אמרתי לו, כל כך אתה מאמין שתחיה מחר, אז תאמין שגם השם ייתן לך מחר אוכל. הרי מי נותן חיים? הוא. אז מאן דיעיב חיה, יעיב מזונה. מי שנותן חיים, ייתן לך גם מזון. חסר באמונה. באה התורה ואומרת, בוא, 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 בוא. בוא ניתן לעם ישראל את המן למען אנסינו, הילך בתורתי אם לא. בוא נראה אם שומרים את המצוות של המן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, תגיד לאהרון שיקח צנצנת אחת ויניח בתוכה מלוא העומר מן, משמרת לדורותיכם. למה? יום יבוא והם יגידו, אם נלמד תורה מה נאכל? תוציא את הצנצנת ותגיד להם, אתם רואים את זה? עם ישראל אכלו 40 שנה במדבר. יום יום. וכמה כתוב בפסוק? המרבה לא יעדיף. והממעיט לא יחסיר. שמעתם? זאת אומרת, אדם הלך לחוץ, ועבד, ועבד, ואסף, רצה לעשות כמויות אדירות, שיהיה לו הרבה מן. שם בבית. מה קרה? המרבה לא יעדיף. בא בית המודד? מה זה, אספתי כל כך הרבה, נשאר לי בדיוק מה שאני צריך. והממעיט הלך, אמר, השתדלות, אני עושה השתדלות, אין חתיכה, וניקח הביתה. הממעיט לא יחסיר, בדיוק מה שצריך לבית, השתבח שמו לעד. זאת אומרת שמה שהוא עבד יותר, עבד לחינם, וזה, וואלה, כלום. שואלת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא לא נתן להם הרבה מן? שיהיו רגועים לשבוע, שבועיים, לחודש, חודשיים. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? אמר רבי שמעון בר יוחאי מפני מסעוי הדרך. תראו עכשיו כמה זה כיף. אם הקדוש ברוך הוא נותן לך הרי עכשיו מן לחודש, חודשיים, עכשיו פתאום יש מסע. הקדוש ברוך הוא הענן מתקפל והולכים קדימה. צריך לפרק את הכל ולהתקדם. מה אתה צריך עכשיו? מלא עגלות לסחוב את המן, נכון? יואי, איזה בלגן! לסחוב את זה, ולך תאחסן את זה, אז צריך מחסנים. וצריך עגלות לסחוב את זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? בשביל מה? למה אתה צריך לסחוב את זה ואני אוריד לך את זה ליד הדלת איפה שלא תהיה? למה אתה צריך לשמור על זה? תן לי, אני אשמור לך. איזה יופי. אני עושה לך טובה. זה שאני לא נותן לך את זה, מכה אחת זה לטובתך. אתה לא צריך לסחוב את זה. אתם זוכרים שאדם עכשיו היה אוסף כסף ושם בבית 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 דולר, מה? חצי מיליון דולר, מיליון דולר. אז כן, כל היום יושב דואג שלא ייכנס לו איזה מישהו יגנוב לו. שם בבנק, הבנק אומר לך, הלו, עליי, תשאיר אצלי, אני דואג לך. אני שומע, מתי שאתה רוצה תקבל. קדוש ברוך הוא מעין בנק, אומר לך, אמן אצלי, אל תדאג. כל בוקר הוא אחד יד הדלת. לא, תביא מלא. אני נותן לך לאכול. ושימו לב רבותיי, דווקא בקטעים האלה, שאדם יודע שפרנסתו שלו מצויה רק מידו של הקדוש ברוך הוא ורק הוא זן ופרנס לכל, שם הוא עושה את שיא ההשתדלות והוא מוכן להשתגע. השתגעות ולא השתדלות. כשמגיע לתורה, אומרים לו תשתדל, כבד עליי אחי, כבד עליי. תראו, הוא מחריק את הסידור, את הספר עד סוף השולחן. וידבר אליי זה השולחן. מה עם זה? לא בנוי אח שלי. מה? תתאמץ! כבד, כבד אח שלי, כבד לב פרעה, זה מה שכבד. תתאמץ, דווקא פה. הרי הכל בידי שמיים, מה זה הכל בידי שמיים? הכל, הפרנסה שלך, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז פה, זה לא בידי שמיים, פה אתה צריך להתאמץ. פרנסה אתה לא צריך להתאמץ. איפה שצריך להתאמץ, הוא לא מתאמץ. איפה שלא צריך להתאמץ, איפה שצריך להילחם, הוא לא נלחם, חילופיהם בגולם. אומר לו, מה, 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 באותו רע? אז מה הוא אומר לך? תבח שמו לעד, השם יעזור. יש לו ביטחון. בתורה יש לו ביטחון. כשמגיעים לפרנסה, מה אתה אומר לו? שמע, אתה עובד כל כך קשה. מן אני לי מי לי. שמתם לב, כל הפוך. מה שאני צריך להגיד על התורה, מן אני לי מי לי, הוא אומר את זה לפרנסה. חילופיהם בגולם. בתורה הוא סומך על השם, יש לו ביטחון גמור שהשם בלילה יזריק לו שס ופוסקים. שימו לו אינפוזיה של ש"ס, אינפוזיה של פוסקים, אינפוזיה של ראשונים ואחרונים, והוא יקום בבוקר, תנא דבי אליהו. רבותיי, החכמוד הזה יקום בבוקר אהבל גמור. לא יצא ממנו שום דבר.
מי שלא ישקיע, לא יגיע לאף מקום. וזה נאמר ברוחניות. ולא ללבונים לחם, ולא לקלים המרוץ. זה לא קשור בשכל. מה קשור שכל לפרנסה? זה קדחת, אין שום קשר. מי שהשם רוצה לתת, יודעים שכאלה חכמים, אלופים, יש להם מקצועות בידיים כמו חול. יש להם ידי זהב. אין להם פרנסה. יש כאלה אהבלים מדאורייתא ומדרבנן, אני אומר לכם, ואתה נוגע בכל נהיה זהב. אתה אומר, ריבונו של עולם! אתה רואה, זה יד השם. השם לא החליט לתת, ולך לא החליט לתת. תעשה סלדות באוויר. מה אתה רוצה? אבל בתורה זה לא ככה. בתורה דווקא אם כן תתאמץ, אפילו שאתה סתום, אתה תצליח. אפילו שאתה בן אדם שלכאורה אין לך סיכוי, לפי כל פרמטר אפשרי, מי שבדק אותך, מבחינת, לא יודע מה, כל מיני בדיקות כאלה ואחרות, חוסר כושר ואין, אין לו, איך קוראים לזה, קשב וריכוז, והוא צריך רט... אתם יודעים כמה אני חושב שאין לי בחור אחד שלמדתי שלא צריך רטלין. הוא לא קיבל רטלין, הוא קיבל קצת שבט מוסר, קצת מסילת ישרים, קצת זה, טבח שמו לעד, איזה רטלין, אין דברים כאלה. אתה רואה את הבן אדם פורח, מה זה? כי בתורה רבותיי אין את כל הכללים הללו. בתורה יש דבר אחד, רצון. תהפוך רצון ותשכח צינור. מה מלמד אותנו רבותיי? שבענייני העולם הזה אין יותר מדי מה לתרוח. אין יותר מדי, מרבה לא העדיף והממעיט לא יחסר. אם צריך להגיע אליך, זה יגיע. למה? יש כאלה שצריכים לתרוח יותר עבור הפרנסה שלהם? הכל תלוי במעשים של האדם. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. המעשים שלך גורם למן להתקרב או להתרחק. צדיקים יורד להם ליד הדלת. מי שחס ושלום מקלקל את המעשים, זה הולך רחוק. הוא מפסיד. איך הגמרא אומרת סוף מסכת קידושין? אמר רבי מאיר, מעולם לא ראיתי לא ארי קייץ, לא ראיתי אריה שעובד בתאנים, לייבש תאנים. ולא שועל חנווני, ראיתם פעם שועל מוכר במקולת? עם משקפיים על האף? זה מזכיר את כיפה אדומה. אין דברים כאלה, נכון? למה? והם אומר, הם מוצאים את הפרנסה שלהם בלי חלת, בלי מלת. איך זה יכול להיות? אלה נבראו לשמשני, ואני נבראתי לשמש את קוני, אז איך הם משיגים פרנסה? מה אומר רבי מאיר? אלא! שערעותי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. אני קלקלתי את המעשים שלי, אז איבדתי את הפרנסה שלי. זאת אומרת, רבותיי, פרנסה תלויה במעשים טובים. פרנסה תלויה בקשר עם הבורא. פרנסה תלויה לא בזה שתתלונן, ויהיה עם כמתלוננים רע בעיני השם. לא להתלונן. תבקש. תתפלל. תעשה את השתדלות שלך ותמשיך הלאה. בתורה? תתאמץ בכל הכוח שלך. תשבור את העצמות שלך. תנסה בכל כוח להשיג את הדברים ולחזור עליהם, לשנן אותם ולזכור אותם, מדק את היבת, תבדק. הלו, פה אתה עולה על הסוס. פה אתה נהיה האדם השלם. פה דווקא על ידי הקשיים, אתה תראה כמה הקשיים בנו אותך. תשאלו אנשים שכבר היו שהם זה מאחוריהם, ולא צריך לשאול אנשים, לפעמים אתה יכול לשאול את עצמך. דברים שבהתחלה היו נראים לי כערים וגבעות. והיה נראה לי כאילו אין סיכוי. ואחרי שעברתי אותה, מה אני אומר? זהו? זה הכל? זהו? זה היה נראה לי הרבה יותר ממה שזה. סתם. אסור להיבהל. ותדעו לכם רבותיי, שאדם נכנס ללחץ, הוא עכשיו, ברגע שהוא לחוץ, הוא פתוח לכל הטעויות האפשריות. אסור לפעול מתוך לחץ. מי שפועל מתוך לחץ, הוא פועל בבזיזות, ולא בזריזות. הוא עושה מעשים פזיזים שהם מעשים בלי דעת. מעשים בלי דעת. אני אספר לכם משהו. פעם, אתם יודעים, ביום שישי אני מבשל לשבת. שמתי סיר על הגז. שמתי שמן. אסור לעשות דברים כאלה. אתה שם שמן, אני תמיד נזהר להישאר ליד הסיר. אותו יום עשיתי טעות, מישהו דיבר איתי, לקח לי את הראש. פתאום אני סובב את הראש, אני רואה... ויש מתלקחת בתוך הברד. אני רואה כל הסיר, להבה, זה סיר גדול,
עד התקרה. אשתי נבהלה, נלחצה. מהלחץ עושים את הכי הרבה טעויות. הלכה והביאה שפל מים לשפוך בפנים. תפסתי אותה, תציצי, תציצי החוצה. מה תן לך בוט? מים ושמן, אוי פעבוי, זה היה לי פיצוץ. זה היה עכשיו בכלל הכל נבעה. תראי מה עשיתי? הלכתי בזהירות, במהירות הפסק, לקחתי את השמחות איתו לרצפה, לקחתי את המכסה וסגרתי אותו. ברגע שאתה סוגר, הוא נחנק, אין בעולם משהו יותר טוב מלחנוק אש. אין. אין. הכי טוב בעולם, אש חנקת אותה, אין חמצן, לא בוערת. סגרת, בשביל זה תמיד ההמלצה הכי טובה כשיש אש, שמיכה רטובה, לא בגלל המים שבאים מחבה, שהשמיכה הרטובה היא אטומה, ואז אני סוגר את זה לאש, האש פשוט לא מקבלת חמצן. במלחמת המפרץ אמרו לקחת סמרטוט רטוב ולשים מתחת לדלת. למה? הוא אוטם. יש רווח מתחת לדלת, שלא ייכנס גזים, שמים סמרטוט רטוב, זה אוטם. אז משהו שהוא רטוב, הוא אוטם. אז לוקחים סמרטוט רטוב, מניחים, להתראות ותשקע אש. זה מה שעשיתי. מה ההבדל ביני לבינה? ההבדל הוא הלחץ. אנשים לפעמים בלחץ, באים לעזור לילד שקיבל מכה, מסכן בר מינם, נותנים לו עוד, עושים עוד יותר גרוע. תרגע, תרגעו, קודם כל לצור, לפעול בקור רוח, במחשבה, לא לאבד את השכל. רבותי, אנחנו נלחצים, אסור להילחץ. צריך לדעת, רבותי, הגעת לים סוף, אל תילחץ. נכון מצרים מאחורה, נכון מהצדדים מדבר, נכון מלפנים ים. אבל אתה שכחת מה יש למעלה. מה יש מעליך? מהצדדים מדבר, מאחורה מצרים, מלפנים ים, מה יש מעליך? אבא! יש בורא עולם, יש מישהו שמציץ משגיח עליי. מה נראה לך, שאתה לבד? אתם זוכרים מה כתוב בסוף פרשת השבוע, אחים שלי? בסוף הפרשה כתוב, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. מה רש"י אומר? מה קרה שעמלק הגיע? המדרש אומר, לפני זה כתוב, כתוב שעם ישראל אמרו, יש השם בקרבנו עם עין. מה? השם נמצא פה, השם עזב, מה זה? אומר המדרש, מה זה השם גרמנו עם עין? משל למה הדבר דומה? לאבא שלקח את הבן שלו על הכתפיים, והולך איתו במדבר, בג'ונגל, בתוך היער, מלא חיות רעות, בטורפות. הילד על הכתפיים של אבא שלו. אנשים שם, אתם יודעים, יש מעבר כזה, ללכת, שבילים. ובצדדים זה חיות רעות וטורפות. אבא שם אותו על הכתפיים, נשמור עליו. באמצע הדרך, החמוד הזה שיושב על הכתפיים של אבא שלו, אבא שומע אותו, אומר, סלח לי! כן, אדוני, ילד, מה רצית? ראית את אבא שלי? מה אני הילד הזה? סלח לי! ראית את אבא שלי? סלח לי! ראית את אבא שלי? סלח לי! ראית את אבא שלי? אבא התעצבן, אמר, לא איזה מסתול. אני מרים אותו על הכתפיים שלי, וואלה, אני לוקח עליי את הכל. יסובבנו יבוננהו ישראל על עברתו, אדוני בדד ינחנו, והוא שואל, איפה אבא? אמר, אין בעיה. זרק אותו, שיבוא ויקפוץ עליו הכלבים. אז אבא, אבא! אני פה. אומר אותו דבר, עם ישראל שואלים, מה ששם יקרבנו עם מים? אתם לא יודעים מה אני פה, הרי אני מגרם לכם את הכלב הזה, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל. מה זה? מה זה יש השם בקרבנו עם עין? מה זה אדם? יש מצב שהשם לא נמצא? לפעמים שומע אנשים, נראה לי שזה, לא יודע, נראה לי זה משמיים. אמרתי פעם למישהו, זה לא משמיים, זה מהארץ. מה זה? יש משהו שהוא לא משמיים? תגיד, איזה שטויות האלה? וואלה, נראה לי זה משמיים. יש משהו אחר כאילו? כאילו שתי אופציות, יש אחד משמיים ויש אחד מהממשלה. כאילו, אני לא מבין, יש משהו שלא משמיים? הכל משמיים. הכל בידי שמיים, אין משהו שהוא לא משמיים. כשאלה הבחירה שלך היא לדעת לראות את השם, או! לא לראות טבע, הטבע בגמטריה האלוקים. תפרש ותתרגם את הטבע לאלוקות. כי השם מדבר איתך דרך העלים של העץ, דרך הנמלה ודרך התולעת. הוא מדבר איתך. תקשיב רק לשירת הבריאה. תנסה להבין מה אומר הקדוש ברוך הוא. מה הוא מדבר איתי? מה הוא רוצה ממני? למה עכשיו קרה כך? למה בדיוק פגשתי את פלוני? שום דבר לא סתם. בדיר בת פרו שאלה את השאלה הזאת, למה דווקא אני ראיתי את התיבה הזאת ואף אחד אחר לא מחוץ ממני? מישהו פה מדבר איתי, תסתכלי! אל תהיה עוור, תסתכלי פנימה, אז אני שולח את היד.
רבותיי, זה נקרא לדעת ללכת נכון בחיים ולא להיבהל מקשיים. לא להיבהל מקשיים ולדעת שהשם נמצא איתך. נכון, מצדדים יש מדבר, מאחורי יש מצרים, אוי מלא איזה צרחות של אימה, הם רוצים להרוג אותי. היה מלפנים, לאן אני הולך? לא שם, לאן הלך? תרים עיניים למעלה, והקדוש ברוך הוא כבר ידאג לך. יש פה מישהו שרואה הכל, אתה לא לבד. רבותיי, אני מדבר בזה בענייני הרוח, בענייני עבודת השם. קשה לך, לא מסתדר לך, נראה לך מדי כבד, נראה לך שמהצדדים יש מדבר ומאחור יש סונים, היצר הרע רוצה לקרוע אותך. אבל אל תשכח מי נמצא איתך. דוד המלך שואל בתהילים שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי? אני מסתכל על הערים הגבוהים האלה שהתורה ציוותה אותי לעלות ולטפס ולהעפיל על ההר למעלה, להתקדם בעבודת השם, מאין יבוא עזרי? איך? אני יכול? תשובה, העזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. השם עושה שמיים וארץ? השם יכל לברוש שמיים וארץ? הוא מסוגל לברוש שמיים וארץ, והוא ברא את הערים הגדולים. ודאי שיש לו כוח, בלי כל ספק, לתת לך לטפס אל עבר ההר למעלה. אל ייתן למוט רגליך, הוא לא ייתן לך ליפול, אל תדאג. אל ינום שומרך, הוא כל הזמן שומר, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על ידי מלך, יומם השמש לא יקר כביח בלילה. אדוני שמוכה מכל רע ישמור את נפשך, אדוני ישמור את צאתך, עוברך מעטה ועברה. מי שחי ככה, שיא השלווה בו. שיא השלווה באיש הזה. וכשאתה שומע את מה שדיברנו עכשיו, אתה מסתכל על גדולי ישראל ואתה מבין מאיפה הם שאבו את העוצמות האלה של הקור רוח הזה. לעבור מה שיעבור, והם מסוגלים להמשיך הלאה ולהילחם בכל דבר ולא להיבהל משום מאורע שבעולם. שום דבר לא שובר אותם. שום דבר לא מרסק אותם. לראות גדולי עולם, גדולי עולם, אדמו"רים עם חצרות שלמים של חסידים שהיו בשואה, והם איבדו את המשפחה שלהם, את האישה ואת הילדים, את האחים ואת האחיות, ההורים, את כל מי שמסביב. הם איבדו את כל החסידים שלהם, הוא נשאר רבה, אדמו"ר, אבל בלי חסידים. זה כמו ספינה בלי ים. מה אתה עושה? מה יעשה רבה בלי חסידים? זה כמו אולם בלי אורחים. היום יש מלא אולמות. איזה אולם יש לי? נו, מה אתה עושה איתו? אולם. אסור להשתמש בו. מה זה שווה? זה כמו מלך ללא עבדים. רבותיי, אתם יודעים איזה כוחות אלה להתחיל מההתחלה? יש למישהו מאיתנו מושג, רבותיי, מה זה אחרי שואה כזאת? אחרי שחול כזה שבן אדם בר מינן רואה שכל מה שהיה מולו נעלם. הוא נשאר עוד מוצל מאש. מקל, מי שלא יודע מה זה עוד, עוד זה מקל שמהפכים בפנים את הבטטות, בתוך האש שעושים לג בעומר, זורקים את הפחי האדמה, אתה מכניס את המקל, הוא יוצא, הוא מוצל מאש, כולם נשרפים, אבל הוא יוצא שלם. למה אתה מכניס אותו לרגע? מוציא. עוד מוצל מאש. ככה נקראו אלה שהיו בשואה. אתם יודעים מה זה, רבותיי, חסידויות שלמות נמחקו, והאדמור הזה לא נכנע. אחרי שהוא יצא מהשואה, הוא הלך והתחתן, ועוד פעם הביא אישה וילדים, והקים חיים חדשים, ואדמורות, ועוד פעם חסידים חדשים. מאיפה הכוח הזה? שימו לב, רבותיי, לדברי התנא רבי עקיבא. אמר רבי עקיבא על הפסוק, בבוקר זרע זרעיך, ולעת ערב עד תנח ידיך. מה זה? מה זה הפסוק הזה? בבוקר זרע זרעיך, ולעת ערב אל תנח ידיך. אני מדבר על העיקרים, בבוקר תזרע זרעים, בלילה אל תניח את היד, שער באוויר. איזה? אומר רבי עקיבא, זה מה פשט? אם הוליד אדם ילדים בצעירותו, יוניב בן להוליד בנים בזקנותו. שם כתוב בבוקר זרע זרעיך, ולעת ערב אל תניח ידיך, כי לא תדע איזה מהם יצלח. מה זה אומר? אומר רבי עקיבא, הבאת ילדים כשהיית צעיר? עכשיו אתה מבוגר. הוא כבר לא, יש לו ילדים, הוא אמר נתחתן עוד פעם, אשתו נפטרה בר מינן, נתחתן עוד פעם, תביא עוד ילדים. למה? אתה לא יודע איזה ילדים יהיו יותר מוצלחים, אלא שהיו, נולדו לך כשהיית צעיר או שאתה מבוגר. שימו לב למאמר הבא. הביא אדם, לימד אדם תלמידים בצעירותו, ילמד ילדים תלמידים בזקנותו, אתה לא יודע מי מהם יצליח. זאת אומרת, רבי עקיבא אומר לך, אדוני, אין דבר כזה להגיד, סגרתי, בסתה. זהו, אני עשיתי את שלי.
תמשיך הלאה. ומי מי רבותיי יותר מתאים מלומר את זה מרבי עקיבא? אה? הוא לא היה רק נאה דורש, נאה מקיים. אני אשאל אתכם שאלה רבותיי. רבי עקיבא בשיא פריחתו 24,000 תלמידים. וכולם מתו. אתם חושבים על זה? בן אדם שיש לו 100 תלמידים ורק עזבו את הישיבה, לא מתו. הוא מת. הוא מת. אתם יודעים מה זה ישיבה עם 100 תלמידים? זה הרבה. ישיבה עם 500? וואו. ישיבה היום הנחשבת פונוביץ' 1,500, 1,500, וואו, זה בומבה. ואין פורט יוסף, זה איזה כמות? אבותיי, אתם חושבים על זה ישיבה עם 24,000? לא תלמידים כמו של היום, יש לו טלפון, צלצלים אליו. לא. לא חס ושלום שאני מדבר על תלמידים, חס ושלום יש מלא שיושבים ואין להם טלפון, אין כלום. אני אומר, אבל לא כמו הדור הזה, משהו אחר גמרי, כולם תנאים שם, תלמידים של רבי עקיבא. וכולם מתים. לא הלכו, לא עזבו, מתו. זאת אומרת, במילים אחרות זה קצת הרגשה של כישלון שלי, אם הם עזבו, עזבו, אתה יכול להגיד שמה, הם היו על הפנים. הם מתו. לא נשאר אחד. אולי עשיתי איזה טעות, אני טעיתי בדרך. אתם יודעים מה הרבה אומרים? אני מתפטר. גיליתי כשל במערכת, אם קרה כזה דבר, אני לא אעשה יותר כלום. רבותיי, רבי עקיבא ממשיך ללמד תלמידים אחרי שה-24,000 תלמידים האלה, ובזכותו של רבי עקיבא, כל התורה שלנו זה רבי עקיבא. כל השס. רבי מאיר, רבי שמעון, כל אלה תלמידיו של רבי עקיבא. ורבי עקיבא ממשיך ללמד תורה ביתר שאת. רבותיי, תגידו לי מאיפה הכוח הזה. איך אתה יכול להמשיך הלאה? איך אתה לא התרסקת? מאיפה שאבת כוחות להמשיך אחרי התופת הזאת, הנוראה, השכול הזה, החורבן הזה? אתם יודעים מה התשובה? זה מה שהוא אמר בעצמו. בבוקר זרע זרעך ואולי תרע בת ינח נדרך, גם שיש ערב. והכל שקע, היה שקיעה גדולה, והיה שק, נהיה חושך. תמשיך גם כאן. גם כשקשה לך. אל תפחד. כי הכל מת השם יתברך. אתה לא יודע מה יצליח. וראית מה יצא בסוף מרבי עקיבא? מה הוא הצליח להביא לעולם? או, כל השס. כל מה שבנוי השס, רבי סתם משנה רבי מאיר, תלמיד של רבי עקיבא, שמעון בר יוחאי, כל התנאים מחברי הגמרא, זה תלמידים של רבי עקיבא. הנה לנו רבותיי, שאדם צריך להילחם ולהשקיע גם בזמנים הקשים ביותר. לא גם, אלא במיוחד. ששם זה הזמן של הנסיקה והעלייה שלך. אל תברח. אל תנסה לברוח. והרבה פעמים רבותיי שאדם מנסה לברוח. מנסה לברוח. שבוע שעבר ישבתי עם איזה זוג, לאיזה בן שלום בית. בין הדברים אני שומע מהאישה איזה מילה כזאת, טוב, אז אני אחיה לעצמי. והוא יחיה לעצמו, וואו. אני אענה עם עצמי, אני אטפל בעצמי, אני אשקיע בעצמי. אמרתי לה, גברת, את יודעת שהאמירה שאמרת עכשיו זה האמירה הכי חמורה שיכולה להיות. אני אמרתי, לא זה אני לעצמי. זאת אומרת שתהיו כשותפים לדירה, במילים אחרות החלטת לוותר. לא להילחם יותר. ויאללה, נחיה כזוג פרוד. אמרתי לה, במקום להילחם, תגידי לי, אני מוכנה להילחם ולהשקיע, בשביל זה באתי אליך. את מספרת לי, באת עד לפה, לספר לי שלך אחרת כפרודה? נעתקו המילים בפיה. היא הבינה שהיא טעתה. נתתי להם דרך כיוון, והשתבח שמו לעד, הגענו לראש חץ, ויצאו מפה מאושרים שהם הולכים לדרך של עשייה, של נתינה. אני רוצה להגיד לכם משהו פלא. זה משהו מטורף. כביכול הם באים אליי, עם איזו טענה שהאישה רוצה איזה משהו, שהבעל לא מסכים להלכתית. שימו לב, בכוונה לא דיברתי על אותו דבר בכלל, במשך כל השיחה שלנו. דיברתי על דברים אחרים לגמרי. וראה איזה פלא. בכלל לא דיברנו על זה בסוף, היא חלב לא הזכירה את זה. זה לא מה שהפריע לה. הפריע לה שאין לה יחס. הדברים פשוטים. רק יצא, איך רואים אותה? רבותיי, כולנו צריכים להבין. כולנו צריכים להבין שהחיים שלנו הם מלאי ועמוסי אתגרים. אם לא, החיים היו משעממים. תראו לעצמכם, רבותיי, כולנו עשירים. איש תחת גפנו ותחת עינתו, והחיים שעממים. כל יום אותו דבר. אין מחלות, אין צרות, אין מלחמות, אין כלום, אין... הכל טוב, יש לך כסף, לשני יש כסף, וכולם יש כסף.
הכל רגיל וכל הזמן אותו דבר. ומה נותן את ה... אני אשאל אתכם שאלה. מה נותן את הערך לחיים? המוות. מה נותן את הערך לבריאות? החולי. מה נותן את הערך לכסף? העוני. שימו לב, תמיד ההפך של הדבר נותן לו את העומק ואת העוצמה. אם בעולם לא היה עוני, לא היה ערך לאושר. אם בעולם לא היה חולי, לא היה ערך לבריאות. אם בעולם לא היה מים, לא היה ערך למייבש כביסה. תגידו לי אתם. היה ערך למשהו אם לא היה את החיסרון? החיסרון הוא זה שמוליד את היתרון. אז בואו נבין רבותיי שחיסרון, הוא בסך הכל בסופו של דבר יבנה לך את היתרון הגדול ביותר. יש לך חיסרון לתורה? תמלא אותו. תדחוס, תעמול, תתאמץ, ואתה בסוף תראה, בואי נה, אתה תהיה הכי טוב מכולם. לא רק שאלה הטובים, שבהתחלה ראית אותם כטובים, הם לא יאהבו לך איזשהו מקור לראות, וואו, תראה את ההוא, אלא הם עוד יקנו בך. וזה מה שהם כל הגדולים. צחקו עליהם, מה יצא ממנו? ובסוף הם עקפו את כולם. לכן אני אומר, אחים יקרים, בענייני עולם הזה, בואו נשאיר לקדוש ברוך הוא את המפתחות ביד לנהל אותם. אבל בענייני עולם הבא, דע לך, כל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, עניינים רוחניים שלך, תתאמץ, תילחם. ענייני עולם הזה, ודאי, אני לא אומר, צריך, אף אחד שלא יבין ממני, צריך לעשות, ואדם יעשה את שלו, אבל השתדלות ולא השתגעות. תעשה את שלך. אבל אחרי שעשית את שלך ועשית את שלך, ואתה יודע, זהו, עשיתי, יצאתי ידי חובת ההשתדלות, בנו של העולם, עכשיו אני יודע שאתה עושה הכל. שתבח שלמך ויתענה לעד. העולם מזכה אותנו באמת לעלות ולהתעלות. להתעלות תרתי משמע, להתעלות בתורה וראשונה, אבל להתעלות גם על עצמנו ברגעי משבר. לא להיכנע, כי תדעו לכם רבותיי, אדם שבורח ואומר, עזוב, אני לא עושה יותר כלום, אני נמאס לי, אני התייאשתי, הפירוש של הדברים הוא תחילת נפילה ניסה. דע לכם, אתה נס ואתה בורח, זה התחלה של הנפילה שלך. וזה היה תמיד בישיבות ומה שלא רוצים. מי שהתחיל לעזוב ישיבה, יש לי פה היסטוריה ארוכה עם אנשים שאמרו, אני עוזב את הישיבה לך ישיבה אחרת. ואתה, אני יכול לומר לכם, מי שעזב לא הצליח, בלשון המעטה. מי שלחם, ראית אותו, אתה יכול לראות אותו עד היום, הולך ועולה. מי ש... זה לא דבר בישיבה הזאת, כל מקום. החלטת על מקום? החלטת? זהו. פה יושב כי הביטיה. התהפך העולם, אני לא זז. אני פה, אני נלחם עד טיפת דמי האחרונה. הלכת על משהו לך לבד הסוף. התחלת לברוח? אנשים בורחים מנישואין? הלו, הלו עם האישה הזאת, אני אלך להי. הלו, ברחת? תחילת נפילה ניסה. אם לא הצלחת עם זאת, אח שלי, מי יודע אם תצליח עם הבאה בתור? אולי תהיה הרבה יותר גרועה מזו. ברחת מהעבודה, הרבה פעמים אנשים גם בורחים מהעבודה. מה אתה בורח? אני מדבר עם אנשים, לפעמים דברים כאלה פשוטים, הרב. אני צריך עצה, כן. אני עובד במקום מסוים, מרוויח כך וכך, אתה שומע את המשכורת, אתה אומר כך. בן פורת יוסף, כן? לא יודע, אני רוצה לעזור. תגיד לי, אתה יודע מה המצב בחוץ? אני אומר לכם, רבותיי, את המעשר, אם משהו מקבל, הוא לא יקבל בחוץ. תגיד לי, אתה שומע את עצמך? כן, הרב צודק, אבל, איזה אבל עוד יש? מה ייתנו לך בחוץ? תמיד חושבים שבמקום אחר יהיה יותר טוב. נפסיק עם השטויות הללו. השם שם אותך פה, טוב לך, סע. סע! לא עושים ברקסים. סע הלאה. כל שינוי, כל המשנה ידו על התחתונה. תזכרו את זה. שינית, ידך על התחתונה, זה ירידה. אל תשנה, תמשיך הלאה. אם אתה בכל זאת רוצה לשנות, בחיים שלך אל תעשה את זה בלי ייעוץ עם רב. אני אומר לכם, רבותיי, אנשים עושים טעויות, ואחר כך השם ירחם. הם מתים לחזור, אבל זה כבר מאוחר. בורא עולם מזכה אותנו באמת לעובדו בלבב שלם, ובנפש חפצה, וללכת אחריו, מושכני אחריך נעוץ, אחרי השם ילכו, כאריה, ישאג. מה אמרנו? מה זה אריה ישאג? כמו אחד שרואה אריה מאחוריו שואג. מה הוא אומר? רגע, אריה, שנייה. אותו טס! אין שנייה, הוא טס! להמשיך ככה בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה. רבי אמן ואמן ואמן. האתר החדש, אל כוונו רבותיי באוויר, וכל אחד צריך לחזק את עצמו ואת האחרים, מי שיש לו, וכבר נכנס, נכנס לאתר כוונו, יש לך שם ים של דברים לעשות, שיעורים בכל הנושאים, בכל העניינים, בכל מה שאתה רק רוצה, אם זה הלכה, אם זה אגדה, ורבנים וטובי המרצים. רבותיי, מרן הרב עובדיה יוסף, יש לך שם שיעורים, שיבדלו לחיים, הרב חוטה בשיעורים בהלכה, ועוד שיעורים נפלאים שאפשר אצלנו באתר, וגם לקנות ספרים ודיסקים, רבותיי, ואני עוד פעם אומר ספרים,
מי שאין לו את הספרים, רבותיי, זה חבל, חבל שהספרים עומדים, שכל אחד ייקח וילמד בהם. ואם זה יזכה בתי כנסת, שיהיה בהם את הספרים הללו, אם זה רעך כמוך, ואם זה הספר הראשון שיצא זרועות עולם, אם זה הספר האמצעי שיצא בשם רפאלו, רבותיי, כל הספרים הללו יכולים לחזק מאוד, וצריכים להשתדל לתת לזה באמת פוש. הפוש זה לא לספרים, זה לעצמכם. כל אחד יכול באמת להתעלות מזה, בעולם יהיה איתנו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.